תה. אני פוחדת שתרדם לפניי, שאשאר תלויה לבד, בעלתה, בדמדומים, ואפילו לא כוכב. אני פוחדת שתעזוב אותי, שאישה עתירת ידע או חזה תפתה אותך למחוזותיה ולא ידע איך לחלץ. או אישה יפת ישבן, אתה איש מעשי, מעודן, מאמין בישבן, תרצה לשבת איתך, אצלך או עליך? או שאעזוב אותך, ששומר היערות ימצא אותי, שילחש לי היקסמויות, שאהיה צריכה ללכת. אני פוחדת שאחרי כל הזמן הזה, אחרי הסבל המר, הזמן העקר, יוולד לנו בסוף ילד מכוער. אני פוחדת שמלחמה גדולה תשחיר את הלב, את הדם, את האור, שהמוות ישרור, או מלחמה קטנה. אני פוחדת שלא אכתוב עוד, שירקבו האותיות בצמרות האוויר, ינשרו המילים בוסריות, יוסר העץ. או שתיבש הדיו בעת האחרון, שאתקע עם זיכרון ובלי נייר, או עם נייר של משפצות. שנשאר בלי עבודה ובלי מקום להסתתר, שניפצע, שנתעבר, שנתעורר בוכים, אני פוחדת. שתמות לפניי, שכל מה שערום בתוכי לפניך יתלבש לכדי אישה זקופה וערירית, זו דרך אכזרית, דרך בלי פניות. אולי לרגע קט נלגום תה עם עוגיות. תודה רבה.